שלום לכולם, בסרטון ההדרכה נלמד כיצד לאתר מאמרים באנגלית במערכת חיפוש EDS. ניכנס לאתר הספרייה ונבחר מתוך הכותרות את מערכת EDS. נבחר גישה מהספרייה אם אנחנו בקמפוס וגישה מרחוק אם אתם מהבית. בדף הבית של EDS יש לנו פה את שורת החיפוש, ומתחתיה יש לנו מסננים. בשורת החיפוש נוכל לחפש חיפוש בסיסי, ויש לנו אפשרות לחפש חיפוש מתקדם. בשורת החיפוש הבסיסי נוכל לכתוב את שם המאמר הספציפי, או את הנושא שעליו אנחנו בעצם מבצעים את המחקר שלנו. אופציה נוספת זה בעצם להזין מילות חיפוש לפי המשתנים שלנו בשאלת מחקר. אז בואו נדגים. אני רוצה לבדוק מה היתרונות של בינה מלאכותית בהשכלה הגבוהה, וכעת אני ארשום את השאלה שלי באופן חופשי. נסמן שאני רוצה לחפש את הנושא שלי בשפה טבעית, כי אין לי שם של מאמר ספציפי שאני רוצה למצוא. אני מקלידה את שאלת המחקר שלי, ומאוד חשוב שאני רוצה לסנן את התוצאות מראש. זאת אומרת שאני רוצה שכל המאמרים שאני אקבל יהיו בטקסט מלא. בנוסף אני רוצה שהמאמרים יהיו מתוך כתבי עת שפיטים. בנוסף אני רוצה שהמאמרים יהיו עד 10 שנים אחורה. וכעת נלחץ על חיפוש. אני באמת רואה שקיבלנו פה תוצאות טובות. היתרון בחיפוש בשפה טבעית הוא בעצם מאפשר לי לרשום את שאלת המחקר שלי באופן חופשי. אך אם אני עדיין רואה שהתוצאות שקיבלתי הן לא מספיק קרובות לנושא שאני רוצה, אז יש אפשרות נוספת לחפש באופן מתקדם, וכעת נדגים את החיפוש הזה. אז נקליק על כותרת Advanced Search, ואנחנו רואים שיש לנו פה שדות למילוי את המילות מפתח שאני רוצה למצוא עליהם מאמרים. אז בגלל ששאלתי על בעצם היתרונות של AI בהשכלה הגבוהה, אז מה שנשים פה זה את מילות החיפוש. ונקליד פה את Higher Education. נקלטתי את AI, ואני יכולה גם להוסיף פה בנוסף עוד מילת חיפוש, במידה ואני רוצה, כדי למקד בדיוק את החיפוש שלי. נקליק על Add Row, שורה נוספת, ופה אני רוצה בעצם לרשום את היתרונות. ונבחר חיפוש. אני באמת רואה שגם כאן קיבלנו תוצאות. אני ככה מחיפוש מהיר, אני רואה שלצורך הדוגמה, במאמר השלישי, אני רואה שיש פה מאמר שממש מדבר על מה שאני מחפשת, Artificial Intelligence in Higher Education, כתוב לו פה יתרונות וסיכונים. זה יכול להיות מאמר טוב עבורי, אבל חשוב מאוד, אחרי שקיבלנו את התוצאות, לסנן שוב בדיוק מה אנחנו רוצים. אז אני רוצה שכל המאמרים שקיבלתי יהיו מאמרים מכתבי עת שפיטים, ואני רוצה אותם 10 שנים אחורה, ושכל הפרסומים יהיו מאמר בטקסט מלא. וכעת שימו לב, המערכת מיקדה את החיפוש, וקיבלתי תוצאות קטנות יותר. ואני כן רואה תוצאות שממש מדברות על מה שאני מחפשת, על יתרונות ב-AI בהשכלה הגבוהה. בסרטון זה ראינו כיצד אפשר לחפש במערכת ה-EDS חיפוש חופשי, וכיצד אפשר לחפש בצורה ממוקדת יותר עם מילות חיפוש. בחלק הבא של ההדרכה נראה בעצם כיצד התוצאות שקיבלנו נוכל להשתמש בהם. נראה כיצד אפשר לצטט מתוך מערכת ה-EDS בעבודה שלכם את המקורות בצורה ממש פשוטה וקלה. בנוסף נראה כיצד אפשר להוריד את המאמרים ולשמור אותם במחשב. נראה גם בנוסף מי שצריך איך לתרגם אותם
אז נתראה בחלק הבא של הסרטון. בהצלחה.